ברוכים השבים. בחלק הראשון נתנו סקירת מבוא ודיברנו על הדברים שאתם מרוצים מהם בשכונה. בחלק הזה נדבר על הדברים שלדעתכם דורשים שיפור, ונראה איך כל דבר שדורש שיפור הוא בעצם הזדמנות. אז אני מבקש מכם להתחיל לחשוב על פתרונות תוך כדי שאנחנו מדברים על הבעיות. חלק מהבעיות ננסה כבר לדבר על פתרונות גם תוך כדי המצגת. ראוי לזכור שהסקר שעליו אנחנו מתבססים נערך עוד לפני הסוגיה הבוערת שאתם מטפלים בה בכל כוחכם בימים אלה, וזה היום נאמר לזכותכם. כלומר, השכונה, אתם יכולים להתארגן כשאתם רוצים ולטפל בבעיות בוערות. מטבע הדברים, בסקר דיברתם על דברים ארוכי טווח שבהם מתמקד בעצם במצגת, בסרטונים שאנחנו עושים לגבי השכונה. אז מה העליתם במקום הראשון בסקר התושבים, הדברים שאתם לא מרוצים מהם? כמה מפתיע, נושא התנועה והתחבורה. פה אתם מדברים בעצם על שני דברים עיקריים בעייתיים. אחד, נושא החנייה, המחסור בחנייה ומה שהוא גורם לו, חנייה פרועה ברחובות ובמדרכות השכונה. והנושא של התנועה עצמה, העומס, בעיקר ביציאות, ונושא הקישוריות בין מערב השכונה לחלק המזרחי. שני נושאים נוספים חשובים שאתם מעלים, זה אחד, הנושא של אופניים, בכלל בעיה בתשתיות, וספציפית הנושא של נסיעה פרועה של בני נוער על אופניים חשמליים, נושא שקשור לא רק לתנועה אלא גם לביתים חינוכיים, ונדבר עליו בהמשך. נושא נוסף חשוב כמובן הוא נושא התחבורה הציבורית, ונדבר עליו גם בפירוט. אז אתם מדברים על הפקקים, מדברים על הבעיות האלה, זה משתקף בהחלט בפייסבוק השכונתי, ואפילו ייסדתם אתר מצוין שנקרא ג'ונגל חנייה אם המושבות, למי שלא מכיר. זה האתר שבו אתם יכולים לדווח על חנייה פרועה שמפריעה לחיים התקינים בשכונה ובפרט להליכה על מדרכות, אז עשו בשימוש. בואו נדבר על חנייה, ואני לוקח אתכם לאיזה מבט על השכונה, לחלק מסוים בה. תראו כמה שטח מוקצה בשכונה למכוניות ותנועה ממונעת, במיוחד למקומות שבהם המכוניות חונות. הנה עוד איזה מבט, תראו כמה מכוניות ובואו אני אעזור לכם. אז תראו, כל השטחים שצבועים בסגול, סגול כהה, חניות בבניינים פרטיים. וזה עוד בלי לדבר על החניות התת-קרקעיות. חניות בצבע סגול בעיר, חניות של מכוניות ברחוב, וכבישים באפור. תראו כמה שטח בגדול מוקצה לנושא של מכוניות, כדי שיהיה להם איפה לנוח בלילה ולנסוע במהלך היום. לנו, להולכי הרגל, מה נשאר? אותם שבילים שצבועים פה בכחול, ושבילים בתוך השטחים הירוקים. אני מראה לכם את זה כי חלקכם כתבתם בסקר שצריך עוד מקומות חניה בשכונה. ונשאלת השאלה האם באמת לאור המצוקה הגדולה בשטחי ציבור בשכונה וכמות המקום שכבר ככה מוקצת למכוניות, האם אנחנו רוצים להקצות עוד מקומות לחניה של מכוניות? נקודה למחשבה. הנה פה אתם רואים בעצם שוב את הנושא הנוסף שמטריד אותנו וזה סוגיית החניה העוקבת. אתם יכולים לראות פה את החניות העוקבות שהן מאוד מאפיינות הרבה בניינים בשכונה. ולא נוח, כולנו יודעים, ולכן בגלל שזה לא נוח הרבה חונים ברחוב, מה שמגדיל ומגביר את מצוקת החניה, אז עשו טובה והתחשבו בשכניכם, וכדאי למי שיש חניה עוקבת להשתמש בה. נושא נוסף שאפשר לדבר עליו זה כמובן הסדרה יעילה יותר של החניות ברחוב. למשל, תראו את ג'ונגל החניה שיש לאורך רחוב משה סנה. אפשרי בהחלט להמיר, למשל, חניות מקבילות בחניות אלכסוניות. זה נעשה כבר באזורים מסוימים בשכונה, וכדאי לחשוב על מקומות נוספים שבהם ניתן לעשות את זה. תראו את רחוב שרגא רפאלי, גם פה יש תחושה שהרחוב נראה כמו מגרש חניה, גם פה הסדרה של מקומות החניה, למשל חניות אלכסוניות, יכולה לשפר בהחלט את התנאים וגם את הנראות ברחוב. בואו נדבר קצת על התמונת מצב הרחבה, צרת רבים סוג של. יש קשר הדוק בין מחסור בחניה לעומס בכבישים. למעשה כבר יש היום איזשהו קונסנזוס שיש יותר מדי מכוניות ויותר מדי נסיעות. והתחבורה הציבורית אמנם משתפרת, אבל זה קורה לאט מדי, וגם היא תקועה עם המכוניות יחד בפקקים. בנוסף לזה אין מספיק תכנון וקידום של פתרונות לניידות לא ממונעת, כלומר הליכה ותשתיות לאופניים. יש איזה מעגל שאני קורא לו מעגל השד המכוניתי. שמתחיל בעצם בפוליטיקה וכלכלה, עמותות מאוד מכוניות, יש לובי מאוד חזק של יצרני רכב, תעשיית הדלקים, תעשיית המוסכים, בעצם לעודד את תחבורת המכוניות, גם הממשלה אוהבת את זה, כי זה מביא הרבה מיסים. ולכן גם התכנון הוא מוטה מכוניות, שימושי הקרקע הם מוטי מכוניות, למשל יש היצע נדיב מאוד של מקומות חנייה, וזה מעודד כמובן שימוש במכונית וחנייה.
זה גם מעודד הקמת שכונות שהן מחוץ למרכזי הערים, פרבור, מה שמייצר נסיעות ארוכות לעבודה ברכב הפרטי. ובמקביל, הזנחה של האמצעים הלא ממונעים, כפי שציינו קודם, הליכה ותשתיות לאופניים. כתוצאה מכך נגרמים עומסי תנועה משמעותיים על ידי כלי רכב ממונעים, ירידה באיכות השירות של תחבורה ציבורית, כי אמרנו שהאוטובוסים עומדים בפקקים יחד עם המכוניות. כתוצאה מכך אנשים אומרים, לא נוח לנסוע באוטובוס, יש ירידה בשימוש בתחבורה ציבורית, וחזרה מעבר לרכישה מסיבית של מכוניות, והנה המעגל הזה, המעגל הרע בעצם שגורם למצב שבו אנחנו נמצאים. צריך לזכור בפן החיובי, שניתוק או הפסקה או החלשה של כל אחד מהגורמים לאורך המעגל, יכול להביא כבר לשינוי. אז זה גם צריך לזכור, וצריך איזושהי נימה של אופטימיות. אז כבר מדברים היום על המצב הבעייתי, שימו לב, בין ינואר לאוקטובר נמסרו, למעלה מרבע מיליון כלי רכב שעלו על כבישי ישראל. מדברים היום על מצב החירום ועל קטסטרופה תחבורתית. הנושא הזה במודעות, אבל בנוסף לפעילויות מצד הרשויות, כמובן שאנחנו צריכים גם לחשוב על ההתנהגויות שלנו. ופה אני יכול להגיד לכם שאתם בעצמכם סיפקתם לעצמכם סיבה לאופטימיות. אז לא מזמן נערך על ידי ארגון 15 דקות, ארגון צרכני התחבורה הציבורית בישראל, סקר בשכונה, בהם המושבות, שבו בעצם רובכם ככולכם אמרתם שתשקלו להשתמש בתחבורה ציבורית יעילה. וזה כבר סימן מאוד מאוד חיובי. בנוסף לזה ציינתם בסקר שאני ערכתי עבורכם, שאתם רוצים שבילי אופניים גם לעיר, לציר ז'בוטינסקי, לרכבת, לתל אביב ובכלל בצירים המרכזיים. ומבחינת שיפור תחבורה ציבורית, חשוב לכם להגיע לרכבת, לאזור הקניון וז'בוטינסקי, למרכז העיר, ולמרכזי התעסוקה החשובים, רמת החייל, הרצליה פיתוח, מרכז תל אביב, והצעתם הצעה מצוינת שהיא שימוש בעצם במיניבוסים בתדירות גבוהה. שירות האוטובוסים השתפר, חברת אפיקים שנכנסה לפעילות בפתח תקווה וגם השכונה משפרת את השירות. יש עוד מה לשפר, למשל קו 25 שהיה אמור להגיע למרכז העיר, משום מה לא יצא לפועל, ושוב, זה המקום שלכם גם להפעיל את השפעתכם וליצור דרישה לשירות שאתם בעצם רוצים ויודעים מה אתם רוצים. בינתיים שווה להתנסות, שווה לעלות לאוטובוס ותראו שהמצב לא כל כך רע. עוד דברים שכדאי לחשוב עליהם בנושא התחבורתי. הנושא של שיתוף נסיעות הולך ונעשה מאוד מאוד משמעותי. שימו למשל דף הפייסבוק טרמפי מהם המושבות, שלא מאוד מאוד פעיל, ושווה לבדוק אם יש בו אופציות לנסיעה שלכם. תזכרו שרובנו נוסעים במכוניות לבד, אוטו שנוסע לבד מבזבז הרבה מקום, מבזבז הרבה דלק, ויכול להיות הרבה יותר חסכוני לנסוע עם עוד אנשים. הולך ומתפתח העולם הזה של אפליקציות שיתוף נסיעות, שווה לבדוק מה נכנס ומה רלוונטי לשכונה ולהשתמש. אולי שווה לשקול טרמפיאדה ביציאות מהשכונה, שבה אנשים יכולים לנסוע עם עוד אנשים לכיוון שלהם. השימוש באופניים ואופניים חשמליים כמובן מאוד מאוד נוח, אין הרבה ימי גשם אצלנו, וסך הכל קל להתנייד באופניים חשמליים, גם עד היעד עצמו, אם המרחק לא מאוד גדול, וגם עד הרכבת וממנה, דבר שבעצם מקטין את זמן הנסיעה מדלת לדלת, כלומר אתם יכולים לנסוע באופניים עד הרכבת, לעלות את האופניים אם הם מתקפלים לרכבת, וממנה להמשיך אל היעד, אמצעי שהרבה אנשים עושים ונהנים ממנו מאוד. אם אתם רוצים להרחיב בנושא תחבורה, יש סדרה של 10 סרטונים שהכנתי, שזמינים ברשת. הסרטונים גם מלווים בהסבר, בכתבה שהכנתי ב-XNET, אתם מוזמנים לצפות ולהרחיב ידע בנושא. במקום השני, הנושא השני שציינתם באופן חיובי, שממנו אתם מרוצים, הוא גם הנושא שממנו אתם לא מרוצים. וזה הנושא של ירוק ומרחבי הנאה, ואתם חושבים שיש הרבה מה לשפר בנושא. ואתם חשים במחסור במרחבים ירוקים, בצמחייה בפרחים ובעצים. עצים אמיתיים, נראה אחר כך למה התכוונתם. כמו כן אתם מדברים מעט על הזנחה שקיימת במקומות, בפארקים ובמרחבים הירוקים שכבר קיימים. הנה כמה דברים שכתבתם בנושא של ירוק ומרחבי הנאה. מתוך כל הדברים האלה לכדה את תשומת ליבי, לכדו את תשומת ליבי מספר משפטים. אחד מהם זה יותר עצים ולא דקלים. ובאמת יש איזה טרנד כזה בזמן האחרון שרשויות מקומיות נוטעות דקלים. ודקלים, עם כל הכבוד, לא נותנים צל. הנוף שלהם לא משמעותי, והוא לא משפר משמעותית את התחושה הנעימה בעיר. אז באמת יש צורך ביותר עצים אמיתיים, כן? עצים עם נוף משמעותי, עם עלוות עלים ירוקה.
ונושא נוסף שדיברתם עליו, תראו כמה פעמים הוא חזר, זה הנושא של ירוק, פינות ירוקות ושטח ירוק, ובעיקר, כמו שאמרתם, קרי דשא לריצה, התרפקות ומשחקי כדור. יש דוגמה מאוד טובה מהשכונה השכנה, מהמושבות הוותיקה, בעצם בצומת שבין ראשון הציון ורחוב רחובות, תראו את הפינה הזאת, דשא ירוק, עצים ממגוון מינים ומגוון גוונים של ירוק, ותמיד הפינה הזאת מלאה ושוקקת חיים, בגלל שהפינה הזאת כל כך חביבה. אין ספק שצריך פתרונות דומים גם באם המושבות החדשה, ואפילו בכמה מקומות בשכונה. עוד דבר שאני רוצה להסב את תשומת לבכם, זה שבעצם האופי של תכנון השכונה יוצר איזה מצב של רצועות ירק שקיימות פה ושם, אבל הן לא באמת שימושיות. תראו למשל את הפס הירוק הזה, שנמצא פה בין הבניינים, וגם חסום פה כך שהוא לא יכול לשמש כמעבר בין הרחובות. יש פה עוד פינה שנמצאת בכניסה לבניינים, אבל היא לא באמת שימושית, ועוד איזושהי פינה קטנה כאן, ואולי הפינות האלה יש להם איזושהי תרומה מקומית, אבל בראייה כוללת בשכונה הן לא מאוד מאוד משמעותיות. הנה פה עוד איזה מין שטח שכזה. הנה אותה פינה שדיברנו עליה קודם, שהיא לא באמת מזמינה לשהייה, כי לא קורה בה הרבה, והיא סתם פינה מבוזבזת, שווה מאוד לחשוב מה אפשר לעשות איתה, איך אפשר לשפר אותה, ולהפוך אותה למזמינה ושימושית יותר. הפינה הזאת פינה מעניינת, שהיא נמצאת סביב כיכר הקקטוסים. שווה להזכיר פה שבמקור, הכיכר תוכננה בהשראת כיכר המדינה בתל אביב, הייתה אמורה להיות בעצם מוקפת בשטחים מסחריים, וכל האנשי המקצוע תמימי דעים שזה יכול להיות רעיון מצוין. למרבה הצער זה לא יצא לפועל ונשארנו עם מעין אלמנטים לא ברורים שכאלה שמשמשים היום כפינות השתנה לכלבים. ושוב, גם פה שווה לחשוב איך אפשר להפוך את השטח הזה לשימושי ומזמין יותר, יש פה שטח די נרחב. עוד שטח שמבוזבז, הצומת של ברחוב ראשון לציון. תראו את המשולש הזה שנשאר ללא שימוש, שווה בהחלט לחשוב מה אפשר לעשות איתו לטובת השכונה. גם פה הגינה הזאת שמושלמת בימים אלה, גינה שהיא לכאורה בשביל הדיירים, אבל גם בשביל הדיירים לדעתי היא לא מזמינה, והיא עומדת כאיזה מין משהו מטריס כזה עם החומה הזאת מול השטח הציבורי, עם הגדר הזאת, ויש הרבה גדרות בשכונה. לא נעים, שווה לחשוב איך המקום הזה היה יכול להיות יותר טוב גם לתושבי הבניינים וגם לשרת את תושבי השכונה. עוד שטח ברחוב יוני נתניהו, שהוא גם מין שטח כזה לא ברור, יכול אולי היה להיות שטח ירוק נרחב, כפי שציינתם קודם לכן. שווה לחשוב, אתם כתושבי השכונה, איך אתם רוצים לראות את השטח הזה, ולדרוש מהעירייה בהתאם. גם השטחים שסובבים את השכונה, שלא תוכננו עדיין, שווה לחשוב איך אפשר לראות אותם כהזדמנות, אפילו כשטח פתוח זמני, יש בהם מבנים מעניינים כמו המבנה הזה, ושוב, דרך מעורבות שלכם, אתם יכולים לבוא ברעיונות שונים, מה אפשר לעשות בשטחים האלה, אפילו עד שהם יתוכננו בצורה מסודרת, כי זה תהליך שיכול לקחת הרבה שנים. היסטוריה, יש גם פיסות היסטוריה בשכונה, לא יודע אם אתם יודעים שבמקום הזה היה יקב מהתקופה הביזנטית, ושווה לחשוב האם אפשר היה לשחזר אותו אולי בצורה יותר טובה, או להפוך את הפינה הזאת לפינה יותר מזמינה ושימושית, שגם מספרת את הסיפור ההיסטורי הדי מדהים שהיה בחלק הזה של השכונה. עוד דבר שאני רוצה לדבר בהקשר של השטחים הירוקים הוא רשת השבילים בשכונה. נדבר על מספר דברים. כתבתי רשת במרכאות, כי שימו לב שהרשת הזאת קצת מורכבת מתלעים. אז אנחנו מכירים את השבילים הירוקים השונים בשכונה, אבל אתם תראו שבחלק מהמקומות הם לא מתחברים היטב אחד לשני, והסיבה היא התכנון או הצורה ההיסטורית שבה השכונה תוכננה, אז יש פה איזו בעיית קישוריות ששווה לחשוב, למשל כאן, איך אפשר לטפל בה. גם נושא המודעות, לא בטוח שכולם מודעים לכל אחד מהמעברים הקטנים האלה שיכולים לשמש על מנת ללכת בבטחה ממקום למקום. נושא נוסף מאוד משמעותי זה ציר המסילה הזה שנמצא בתוכניות המתאר של ישראל, ושווה לחשוב מה אפשר לעשות איתו באופן זמני, לפחות עד שהרשויות יחליטו האם המסילה הזאת תהיה שימושית אי פעם או לא, וזה יכול לקחת הרבה מאוד שנים. במקום השלישי, ייחסתם לנושא הניקיון, התברואה והתחזוקה. הנה דברים שכתבתם, ודיברתם גם על ניקיון באופן כללי, דיברתם על צורת הכלבים, ודיברתם על הנושא של הוצאת גזם וגרוטאות לפני הזמן, שהופכים את השכונה לפני יום הפינוי לעתירת ערמות מסוגים שונים.
אז הוצאת הפסולת לרחוב וגם נושא צואת הכלבים זה מאוד מאוד תלוי בכם, אז בהחלט שימו לב לעניין הזה. ונושא נוסף שחסר זה תשתית פחי ההשפעה והמחזור, ובכלל להחליט אתם בשיתוף העירייה מהי אסטרטגיית מיקום פחי הזבל וסוגי הפחי הזבל שאתם רוצים בשכונה. ותראו, יש מבחר מאוד מאוד גדול של פחים וסוגי פחים, שווה שתבדקו מה יש באינטרנט ותגידו מה אתם רוצים ומה הכי נראה יפה בעיניכם. גם לשימוש ברחוב וגם לשימוש בבניינים. ותראו שגם פחים יכולים להראות יפים ומאותרים, אפשר להפוך אותם לאלמנט שובר שגרה ומעורר עניין בשכונה. במצגת הקודמת לקחתי אתכם לתאילנד, הפעם ניקח אתכם להודו. אז תראו, בהודו התשתיות בעייתיות, העירייה לא תמיד שם, אז לתושבים אין ברירה. הם חייבים להסתדר זה עם זה ולהתחשב זה בזה, וגם בנושא הניקיון והסדר, הרבה פעמים התושבים צריכים לקחת את העניינים לידיים. לפעמים הם משתמשים באמצעי שימושי מאוד שנקרא הפרה. הפרה בהודו היא אמצעי מכונת איסוף זבל מצוינת, אולי שווה להציע גם לעיריית פתח תקווה. נושא נוסף שהעליתם, ובואו נסיים בעצם את החלק הזה, הוא נושא של הזנחה ומחסור באופן כללי מצד הרשויות, בדגש של פיקוח ואכיפה. ואתם מדברים גם על הנושא של אכיפה מצד העירייה, גם על הנושא של אכיפה מצד המשטרה, בהקשר החנייה הפרועה וגם בהקשר של צואת הכלבים. ההיבט הזה של אכיפה כמובן משלים את הנושא של התנהגות תושבים, והדברים צריכים לבוא יחד זה עם זה. ואתם מדברים גם על איזושהי תחושה של הזנחה כוללת מצד העירייה, אולי אפילו תחושה של זלזול. והנושא הזה מאוד מאוד חשוב, כי בסופו של דבר ההידברות שלכם מול העירייה והיחסים שאתם בונים מול העירייה הם חשובים מאוד על מנת לקדם את העניינים בשכונה שלכם. אבל שווה מאוד לעשות את זה אחרי שאתם מגובשים עם עצמכם, אחרי שהשכונה גיבשה את הכוח שלה ואת צוותי הפעולה כדי לעבוד מול הגורמים השונים בעירייה. ותהיו בטוחים ששום דבר לא נעשה בזדון בסופו של דבר. פשוט צריך להפעיל לחץ במקומות הנכונים ובצורה הנכונה, בצורה חכמה. עד כאן חלק ב', בחלק ג' נמשיך לדבר על הדברים שהם טעוני שיפור, אבל גם מהווים הזדמנות. אז תודה ולהתראות.